איפה אתם אנשים? איפה אתם? איפה אתם? טוב, ממשיכים עם טיח היום. הולך להיות מגניב. סיימנו את כל הפלסטרים על הבניין, ביטלנו את הצנרות של הרצפה, צנרות של הקירות, ביטלנו את המשקופי הפלדה. בקיצור, ממשיכים, והיום אנחנו עושים הרבצה. תכף נלמד מה זה. יאללה, קדימה. בוקר טוב. אחמד, מה קורה? פעלה, בסדר. איש. איש. יקר. דבר איתנו. קודם כל, מה עשינו עד עכשיו? עכשיו אנחנו עשינו את כל הרשתות. כל הפלסטרים, הרשתות על הבית. מסגירות של החשמל, עשינו ביטולים בתוך הבית. בהכל. כל התיקונים. סיימנו. כמה זמן לקח? יומיים. יומיים, סבבה. עכשיו, אנחנו פה שירותים, כמו שאתם רואים, זה חומר שהוא הרבצה. זה מגיע... מה זה אומר? זה אומר שכבה שהיא אוטמת את הקירות, לבלוק, ומקשרת לפינות וטיח ולטיח מיותר. הבנתי. כמה, זה בעצם כמה קוב מביאים בערך? שש. שש קוב? פנים חוץ. גם בפנים, גם בחוץ. כן, הרבצה עצמית. אוקיי. מה זה המכון, מה זה, בעצם לאן הוא שופך את זה, איך זה נקרא? איזה. אלה, הכלים האלה. זה מכלים. המכלים שמשם אתה שופך את החומר. כן, החומר, הוא שמים אותו והוא הולך. מזה שמים בתוך המכונה, והמכונה שואבת למעלה. זו מכונת הרבצה? כן. אז יש לנו את המכונה הזאת, שופכים את ההרבצה לתוך המכונה. כן, והמכונה היא שואבת בתוך צינורות עם אוויר. עם הספריצה על הקיר. תכף נראה את זה. כן. זה בשביל הקירות החלק הזה של הדיקטים, חלק זה לא תפס על הבטיח, חייב הרבצה. צריך איך שתסתכל, חלק. כן. צריך שיהיה כמו זה שפרט. כמו שפריץ, כי יתפס את הבטיח. הבטיח השחור. השחור. תכף נראה איך מספריצים למעלה. קייסי, הנה החשמלאי פה. קייסי. מה אתה עושה פה היום, קייסי? עוד נקודה? סידור אחרון. סדר לנו נקודות חשמל. תצלם אותם אחרי זה שלא ייעלמו. בדיוק. כבר שמנו קלקרים, הכל טוב. יאללה, שעה טובה. תודה. תודה, קייס. עוד תבלוק קון. הנה הרבצה. רן מיכל לג'ייבינו. כמו שאתם רואים. הלמרפסת כבר עשינו. זה המעקה ביטון, עושים לו גם הרבצה, שיקשר בין הפינות לטיח גם. איפה. יאר תכף שיעבור לשם, ירו. מלאן רילו. עבי בטון, מחמד, עבי. תבחלש, עבי, איוה. יש גבעת הרבצה, היא אוטמת. כמה זמן היא אמורה להתייבש ככה על הקיר? זה למחרת, אבל צריך לתת למים שיעבור את ה... שיתחזק. אתה נותן למלאג' עכשיו? כן. מהו מיישר אחריו, מלאג' שיניים דק. תראה להם, מרג'יל מלאג' זה הכי דק, שלא גם יחרוץ את הבלוק. כן. אחד ככה, אחרי זה הפוך. בקטנה, עדינות. לא משאירים את זה ככה. לא, לא משאירים. זה בשביל שבטון... זה חייב כאילו מחוספס ככה. אני משאיר, זה יש לי פינות, זה טיח מיישר, זה מעקה ביטון. כן. אבל חשוב איפה הקירות הבלוק. פה עזבנו שיש לנו יוטה. אנחנו נשים יוטה שם, כן. ויש לנו סגירת הביטון. כן. פה שיש לנו שכן, אחרי הביגום נשים רשת, נעבוד מסודר שלא יעוף לשכן. כן, בדיוק. זה הכל. כמה זמן לוקח לך לפועלים את כל הבית עכשיו, את כל הקירות חוץ? הרבצה? כן. למחר אנחנו נסיים. זאת אומרת, היום לא יסיימו הכל. לא הכל. הבנתי. כי העובדים, זה הרבצה היא מהירה, צריך להקביד בה. תראו, הוא בקיר, הוא כבר שם, עבר לשם. טוב, תענוג. אז אנחנו מסיימים את ההרבצה היום, מחר. מחר. אתה שם מיוטה פה, כמו שעשינו בחוץ. כן, זה מחר בבוקר, נעשה להם עוד סוף היום. ואת הבטון, שזה הביטון של המשקוף? הביטון המשקוף גם, זה עשו לתפסנות אחרי ההרבצה. הבנתי. כי אתה יודע, צריכים לעבור לגג וזה. הבנתי. שיהיה לנו קל, אחרי זה נעשה לי סיכה. טוב, תענוג, תודה, אחמד. בבקשה, אחי. תודה עליך. Every change has a reason.